טוב, בואו נעשה סדר בדברים. נתן תקלה טכנית קטנה. עדן בן זקן, אשת השנה שלכם במוזיקה. אנשי השנה במוזיקה, תו שינה אינכה. בואי ניסה לתל אביב בלילה, נעשה כל מה שבא לה. צועקת, כמה יכולו לחיות כך ביחד. החיים שלי, איך שיש לי אותך, מזל שיש לי אותך לידי. עדן בן זקן. עדן בן זקן, את החיים שלנו. וואו, תקשיבי, אני בהלם, בהלם. פעם שנייה? טוב, אז השנה השנייה שלך. מטורף. השנה, זה לא קורה הרבה. אני רק אגיד לך את זה, שזה לא קורה בכלל כמעט. את יודעת איך התרגשתי שאמרו לי? מתי הבנת את זה? לירון הודיע לי. את יודעת מתי, בדיוק יצאנו מאיזה מקום, אז הוא אומר לי, הוא עושה לי סרטון. אז הוא עושה לי, עדן, שומעת? לא, זכית בזמרת השנה בגלגלת, אז אני עושה לו, מה? מה? די, די, ואני מתרגשת, יוצא לי עוד פעם דמעות, כמו הפעם הראשונה, תשאלי אותו, יש לו סרטון, אני מתה. אנחנו נעלה את הסרטון הזה, ואנחנו מדבר על זה. וואו, הייתה לך שנה מטורפת. כן. גם על הלהיטים, גם התחתנת השנה. גם התחתנתי, כן. עכשיו, את זוכרת, כשידרנו מהחרמון, ושאלתי אותך, אז עדן, אז מה יש שיר הכניסה שלך לחופה? אז אמרתי, אני לא יודעת איזה שיר שלי. אמרתי, מה זאת אומרת שיר שלך? שיר שלי. לא הבנתי. האמת שאמרתי לעצמי, אני רוצה שיר מיוחד שכאילו לא היה באף חופה. ואז יונתן קלימי באמת ותמר יהלומי כתבו, והלחינו שיר, ואז שרתי אותו אחרי זה. רציתי שיונתן ישיר לי, כי יש לו קול מדהים, ואחרי זה הוצאתי אותו בעצמי. ואז יצא חיים שלי, שהפך להיות... חיים שלי. גם המקום השישי במצעד השנתי, את מבינה מה זה אומר? תקשיבי, זה מטורף. מטורף, זה, באמת. זה לא... כאילו, שיר הכניסה לחופה שלך הפך להיות שיר הכניסה לחופה של, של מלא, מלא זוגות אנשים, השנה. של מלא אנשים. וגם בשנה הבאה וגם בשנה שאחרי. וואו. כן. זה מרגש, תשמעי, זה... אני לא האמנתי שזה יגיע כאילו למצב כזה שכל אחד ישים את זה בחופה שלו, למרות שהרגשתי... אם הייתי מתחתנת השנה, זה גם השיר חופה שלי, בטוח. כן? וואו. שתדעי לך, אבל שאני הקלטתי את השיר, משהו בתוך השיר, לא יודעת, כאילו זה היה מבורך כזה. הרגשתי שזה משהו עוצמתי, היה לי הרגשה שזה הולך להיות משהו מטורף, כאילו בארץ, בחופות. לא האמנתי ככה, אבל הרגשתי שזה היה חזק. טוב, אז שנה שנייה ברציפות, עדן בן זקן. הכנו לך תעודה, כמובן, תודעת. רגע, אני אביא לך אותה. פעם שעבר זה הפתעה. הנה התעודה. יש את השנה במוזיקה, עדן בן זקן. הכי מגיע לך בעולם, חיים שלי. איזה כיף. שתמשיכי, תצליחי. תודה. תשברי לנו את הלב. אימאלה, אני זמנת לך. מזל טוב, עדן בן זקן, שתהיה לך שנה מדהימה. תודה.